Perek Lamed Vav. ויהי ב-14 שנה למלך חזקיהו עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה הבצורות ויתפסם. וישלח מלך אשור את רב שקה מלכיש ירושלימה אל המלך חזקיהו בחיל כבד, ויעמוד בתעלת הברכה העליונה במסילת שדה חובס. ויצא אליו אליקים בן חלקיהו אשר על הבית, ושבנה הסופר, ויואח בן אסף המזכיר. ויאמר עליהם רב שקה, אמרו נא אל חזקיהו, כה אמר המלך הגדול מלך אשור, מה הביטחון הזה אשר בטחת? אמרתי אך דבר שפתיים, עצה וגבורה למלחמה. עתה על מי בטחת כי מרדת בי? הנה בטחת על משענת הקנה הרצוץ הזה, על מצרים, אשר ישמח איש עליו, ובא וכפו ונקבה. כן פרעו מלך מצרים לכל הבוטחים עליו. וכי תאמר אלי אל אדוני אלוהינו בטחנו, הלא הוא אשר הסיר חזקיהו את במותיו ואת מזבחותיו, ויאמר ליהודה ולירושלים לפני המזבח הזה תשתחוו. ועתה התערבנה את אדוני המלך אשור, ואתנה לך 2,000 סוסים, אם תוכל לתת לך רוכבים עליהם. ואיך תשיב את פני פחת אחד עבדי אדוני הקטנים, ותפתח לך על מצרים לרכב ולפרשים? ועתה המבלעדי אדוני עליתי על הארץ הזאת להשחיתה. אדוני אמר אלי, עלה אל הארץ הזאת והשחיתה. ויאמר אליקים ושבנה ויואח אל רב שקה, דבר נא אל עבדיך ארמית, כי שומעים אנחנו, ואל תדבר אלינו יהודית באוזני העם אשר על החומה. ויאמר רב שקה, האל אדונך ואליך שלחני אדוני לדבר את הדברים האלה, הלא על האנשים היושבים על החומה לאכול את צועתם ולשתות את מימי רגליהם עמכם. ויעמוד רב שקה ויקרא וקול גדול יהודית ויאמר, שמעו את דברי המלך הגדול מלך אשור. כה אמר המלך, אל יסי לכם חזקיהו, כי לא יוכל להציל אתכם. ואל יפתח אתכם חזקיהו אל אדוני לאמור, הצל יצילנו אדוני, לא תינתן העיר הזאת ביד מלך אשור. אל תשמעו אל חזקיהו, כי כה אמר המלך אשור, עשו איתי ברכה, וצאו אלי, ואיכלו איש גפנו ואיש תאנתו, ושתו איש מבורו. עד בואי ולקחתי אתכם אל ארץ כארצכם, ארץ דגן ותירוש, ארץ לחם וכרמים. פן יסית אתכם חזקיהו לאמור, אדוני יצילנו. ההצילו אלוהי הגויים איש את ארצו מיד מלך אשור? איה אלוהי חמת וארפד? איה אלוהי ספרוויים? וכי הצילו את שומרון מידי? מי בכל אלוהי הארצות האלה אשר הצילו את ארצם מידי, כי יציל אדוני את ירושלים מידי? ויחרישו ולא ענו אותו דבר, כי מצוות המלך היא לאמור לא תענוהו.
ויבוא אליקים בן חלקיהו אשר על הבית, ושבנה הסופר ויואח בן אסף המזכיר אל חזקיהו כרועה בגדים, ויגידו לו את דברי רב שקה.